מה מצב אנשים? כאן מקס דה מודם, והיום אנחנו בסרטון נוסף של מקס דה מודם, והיום אנחנו כאן ב-UHC, פרק שני. אוקיי, יפה, יפה מאוד. הבאת ארבע? הבאת ארבע? כן, כן, כך. אצל מי הגולד? לא, אני אעשה. לא, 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 אני אכין, כי לך יש את האצ'ימנט. אבל אתה צריך את הדיימונד. אין לי אבל את האצ'ימנט, אין לי את האצ'ימנט. בדיוק. אין לי את האצ'ימנט של הזה, של ה... הרגע שאתה קבל את הדיימונד, תהיה לך את האצ'ימנט. לא, אני לא מקבל דיימונד, אתה מבין... דקה, בוא נראה. אוקיי, הבנתי. אוקיי, דקה, אני מכין לך ספר. טוב, שמישהו יתחיל פה סטריפ מיינינג. לכיוון ה-0-0. זה ממש קרוב אלינו הבורדר. אוקיי, שמישהו יתחיל סטריפ מיינינג לכיוון ה-0-0. תראה, תתחיל. או, חבר'ה, הוא ממש ממש קרוב אלינו הבורדר. אוקיי, שמישהו יתחיל אז, שמישהו יתחיל. אוקיי, לך על זה. מודם. איפה הגולד? מי... Who has the gold? אצלי, יש לי שתיים. יש לי שתיים. שתיים? חבר'ה, יאללה, בוא נתחיל. זה כל מה שיש לנו? כמה יש לכם? It's gold, אצל מי הגולד? אצלי יש את השניים האחרים, אבל אין עוד גולד? בעיה ממש. טוב, מעולה. סתם עולה במודם. בוץ לכולם. זה, לכיוון ה-0-0 הבאתי רן? אתה מביא לי את הספר? כך, הבאתי לך, זה אצל תמיר. לא, נתתי את הספר למישהו. כן, זה 0-0. יאללה, תירן. תירן, אתה מתחיל ה-0-0? אוקיי, אל תשים עדיין, אל תשים עדיין, לא עכשיו, לא עכשיו. אוקיי, כך, כך, כך את זה. איירון, מה אתם רצינים? פספסתם? טוב, יאללה. יש לי דיימונד, אני אעשה. כמה איירון יש לנו? יש לנו מספיק גם ל... אני אעשה, אוקיי. תמיר, אפשר את כל האיירון שיש לך? אין עליי איירון, יש עליי בלוק אחד ואני שם אותו בפרנס. סבבה, שים. את זה אפשר לשבור. אין לי איירון כבר. תתחילו, התחלתם? יופי. טוב, אני אעשה פה סיבוב אחרון במערה. להביא קול? אני מביא קול. במיינינג אני מתקדם יותר מהזה. מהבורדר. יופי. בק. עכשיו אנחנו נכנסים למערה בשביל רפרוף. סבבה? אוקיי, חכה, אני עולה פה. זוז. זה הולך אותה. טוב, יש לי 11 רמות, רק אומר. פה מלא מלא מלא. יש לי 10. עוד, תן לי את זה. מה אתם רצינים? זה אתה יפי, תמיר. תמיר, בוא נסתרס פה. נותן לי. סבבה? תיזהרו בה, זה יש לבה. לפיס, לפיס. תביא את זה. יופי. יש עלי 12 לפיס. יש פה 27. טוב, תמיר, לך לשם ותגיד אם אתה הבורדר בא, סבבה? אני אמשיך פה. אני לא ראיתי בכלל איפה הוא, באיזה כיוון הוא. בואו אלינו, בבקשה. בואו אלינו. מלא לבה, יש כאן, אוקיי, יש כאן את המנהרה הגדולה, אני לא... מה זה? רבין? מה? וואו, הסאונד הזה. תמיר! זומבי זומבי, כן, אני רואה. תלך לשם ותגיד לי מתי אתה זה. אני אסתדר. מה זה הסאונד הזה? אני לא רואה איפה הבורדר, לא ראיתי מראש פה. סקלטון גם. בוא. היה לי סאונד ממש מוזר כזה, כדי... אוקיי, וואו. אוקיי, איירון. זריז. יאללה, תמיר, בוא נחזור. לא כדאי לנו. יש פה מיינשאפט, אבל... עזוב. תביא קורים, לך תביא קורים. אז כן, אני... תביא 12. אבל יש שם כנראה, איך קוראים לזה? ונום ספיידרס, איך קוראים לזה? קיי ספיידרס. תיזהר מהם, רק תביא את הזה ואנחנו יוצאים מפה. טוב, אני אנסה את זה ממתחת, אין לי אקסה, אבל זה הכל עץ פה. אולי כדי שאתה תעשה את זה? טוב, אני אבוא מהקיר פשוט. תיזהר, יש שם יציא. אז תחזור לשם, אני הולך לשם, במהירות, אוקיי? רק שהבורדר לא יגיע אלינו, סבבה? אוקיי, הנה, יש פה קובוויבס, יש פה קובוויבס. אני לוקח אותם, 1, 2... צריכים 12. 3... זה מה שראיתי בינתיים, יש פה עוד איש פה מלא. יש פה זומבים גם, אבל... זומבים לא נוגעים בהם. שש, כמה יש לי? שש? יש פה מלא איירון. שווה לקחת. אפשר לקחת, אבל קודם קובוויב. אתם רוצים להתקדם? זהו, זה כל הקובוויב שיש פה, יש לי שש. שש, סבבה, גם טוב, קחת במהירות. קח את האיירון. הבורדר מתקרב לנו במהירות מטורפת, צריך להתקדם. אוקיי, אז טירן, תמיר, קח את האיירון ובוא. יש פה המון. לקחתם את הפרנסים מקודם? לא, אנחנו עכשיו... צריך לחזור לשם. אני אקח. אין שם, הבורדר לא הגיע, נכון? הבורדר ממש קרוב. אוקיי, אז בוא, יאללה, תמיר, בוא. תגידו לשם. הבורדר פחות מ-1700, אנחנו ב-1620. אני אוסף קצת הנורים. ככה הכל. הנה, אני בא. יאללה. איפה היציאה? יאללה, בוא, איפה אתם? איפה היציאה? הנה, מצאתי. איפה אתם? בואו אלינו. אנחנו בדרך. אין לי אוכל! יש לי אוכל. זריז. כך. אנחנו ב-1620 על מינוס 1400. צריך להיפטר מהם. תופסים בלוקים.
יאללה. זה בעייתי להתרחק. מאיפה הלכנו, אתה זוכר? זה לא פה, זה לא פה. כן, כן, אבל יש פה, טוב, חבל. מישהו מת? לא. יש מישהו על לב אחד. וואי, פאק. כן, כתום, פאנו. יאללה, אתם ילדם, איפה? יאללה, בואו נלך, בואו נלך, בואו נלך. תיזהר שם. לא, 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 תראה לראשון. איפה כל הפרנס הזה היו? לקחנו, לקחנו אותם. בואו, בואו, בואו. בואו, תיזהרו, תיזהרו אחריי. תיזהרו, יש פה לבה. תיזהרו לבה, תיזהרו רגע. קרפטינג טייבל אצל מי? אצלם. בסדר, קודם מתרחקים. קודם מתרחקים ורק אז ממשיכים לשחק. אנחנו די רחוקים כבר. זה לא טוב. אנחנו רחוקים כבר? כן. לא, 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 מה פתאום, יש לנו... יש כאן סקלטון וקריפר. אז תיזהרו. לא, אנחנו צריכים קשת בשביל סקלטונים, אין... עדיף לעצור שנייה ולהכין. אוקיי, אוקיי. אז תשים את הקרפטינג טייבל. יש פה רביון ענקית ויריקה. הנה, הוא פה. אוי, פאק, פאק, פאק. תקשיבו, צריך להכין קשת. שימו את ה... שים את הקרפטינג טייבל. שים את הפרנסים, שים את הפרנסים. יש אירורים? פרנסים אני שם. זרקו לי את כל האיירון שלכם. זרקו לי את כל האיירון. מעולה. לגינס. אול, לגינס. מי טוב בקשת חוץ ממני? אני. מי זה אני? PVPR, אני. טוב, תסתדרו עם זה. תביא לי, תביא לי את הבאו. תביא לי את הבאו. זרקתי אותו, אז סבבה. לגינג. טוב, חבר'ה, תן לקוקן, אני מטורף. אני אשים את זה פה חור, בואו לכאן. לגינס. לא מצאתם עוד גולד? עשיתי כאן חור למטה, תן לקוקן, אני מטורף. קח, קח, דניאל. תודה. טירן, אתה מכן לעצמך הזה? לגינס? סבבה. רגע, וולה אנחנו צריכים בשביל משהו? לא, נכון? לא. טוב, אז אני ארוקנתי את האלמנטורי, עשיתי כאן חור באדמה. יש לי 18 איירון. בואו תרוקנו את האלמנטורי שלכם, עשיתי כאן חור באדמה. תשתמשו בסטיקס במקום בקול, תשתמשו בקול לטורצ'ים. יש לכם מלא סטיקס, אין לכם מה לעשות איתם. אין לי סטיקס, אין לי סטיקס. יש לי סטאקים של סטיקס, אז אל תשימו כלום. אז תשים. אוקיי, אז ממשיכים בסטריפ מיינינג, תתחילו, תמשיכו סטריפ, לא נכנסים לקייב, לא נכנסים, שמישהו יתחיל סטריפ מיינינג להמשיך. אז תפנה כאן. אנחנו בינתיים נמשיך להכין לכם דברים. זה ייכנס לסטריל הזה, אבל בסדר. תמיר, תביא לי את כל האיירון. יש אצלי ארבע כך. כן, אנחנו ניכנס לזה. טוב, אני עובר. אני אחסום לך את הצדדים, אני אחסום לך את הצדדים. עוזי, עוזי, עוזי. לא משנה, הסקלטון. תחסמו, תחסמו פשוט, קח, תמיר. הסקלטון הפיל חיצים? לא, שלא הרגתם אותו. כי אם אנחנו צריכים תרנגולות... אוקיי. כשנעלה למעלה. נוספת... לא, מה? זומבי קטן, זומבי קטן, זומבי קטן. בוחו, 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 בוחו. הם חזקים בטירוף. תקשיבו. תן לי, תן לי, תן לי, תן לי. תקשיבו, תחסמו, תחסמו. כן, תחסמו פשוט. תחסמו ותמשיכו, אין לנו זמן. יאללה, יש לנו האלמט לכולם. יופי. יאללה, שוברים פה הכל. תיזהר, תיזהר, תיזהר. וממשיכים. יאללה. שבור את הקרפטינג. אין לי אקס. חרבות, חרבות. יש פה למטה גולד. למי יש חרב מאיירון? גולד זה טוב. איפה הגולד? אבל אי אפשר לרדת, הסקלטון שם. למי יש חרב מאיירון? לי יש, לי יש. לא, אין לי, אין לי. לך יש? אוקיי, אז יש את... רק עוד שתיים. יאללה, אוקיי, יאללה, זהו, מוכן. קח את החרב מזה. לי יש. יש לך? לך יש? אז תביא לי. חבר'ה, תקחו קצת דברים שאני חופר, כאילו, קחו את האור שלנו שאני מוצא. חסמתי, חסמתי, הם לא יגיבו להם. תאמר, קח את זה, את זה. אני עושה פנטרון דומליטי, כל פעם שאני מגיע לגרבל אני פונה. אוקיי, קח, תראה. ראיתי זה? רגע, איפה התור שלי? אני צריך תור. קח, קח, תראה, את זה ואת זה. איפה אתה, דניאל? יש לי מישהו תור שלך, תביא לי. כן. תורץ', כן. טוב, אבל בואו, יאללה, בואו נתחיל להתקדם, אנחנו... זה אתה מתקדם, אתה עם הפיקיס דמון, אתה הכי מהיר. קח, דניאל, דניאל, קח. לקחתם את הפרנסים? מה, איפה איירון אלמט? למי יש את האיירון אלמטים? אצלי, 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 אצלי. סימן. לקחתם את הפרנסים? כן, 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 לקחתם. אלמוג, אוסלוט ופאנו ממש נמוכים. גם ליצ'י. בסדר, אני די קרוב לטוב, לפול. האדומים במצב חיים מעולה. הצהובים. אלמוג איבד חיים, אני לא מבין. אולימפיק אנג'ל, הוא מי שעושה את הסדרה של המשחק. טוב, אני נמצא על פול פחות לב וחצי. דרך אגב, תראה, נו, פיג, תמיר. חצים, אנחנו זה, אנחנו הורגים איתם את התמנונים, ככה לנו בנדג'ים. עדיף, טוב. אוקיי.
בנדג'ים זה עדיף, שמע, אילינק זה תמיד עדיף. זה עדיף, אבל אתה צריך גם חיצים ל-PVP. רגע, למה התפצלנו? אנחנו התפצלנו. למה לא? אנחנו רואים את השמות. בסדר, לא התרחקנו מספיק. תקשיבו רגע, אני רופר בדרך, אם אתם רואים אורס תחתו. מערה, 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 מערה. אוקיי, רווין, ואנחנו... וואו, נייס. לקחתם את הפרנסים מקודם? יש שם לפיס, אתה רואה את הלפיס? כן, תראו, תראו, שנייה. שלא יקרה לנו משהו. חכה, שלא יזדמן פה איזה משהו, אבל אתה חיבית את כל האור. לא, חיביתי את כל הלבה, בגלל זה. אז אין אור. יש לי שתי סטאקים של לפידים לכל מי שמוצרים. אני גם אכין עוד רגע. טוב, אני הולך ללפיס. אוקיי, אני לא רואה פה עוד משהו. ממש למעלה. אופה, מרה. עומדים להזדמן פה דברים כאילו בדוק, אנחנו צריכים להעיר את זה ממש. זהו, הדבר היחידי שאנחנו צריכים להיזהר ממנו זה סקלטונים. קריפר! איפה, איפה? אני מניחה מידו. סבבה. לא! כמה? אוקיי, התפוצץ, לא הוריד לי כלום, לא הוריד לי כלום. סבבה. יפה, כל הכבוד. יש לי מלא איירון שרגע מצאתי, וואו, כמה איירון. כן, יש לנו יותר איירון ממה שיש לנו מה לעשות איתו. אין וויל, ואחרי זה אנחנו משפרים את הארמור. טוב, אין וויל. ארמור, ואז משפרים את הזה. כמה זה אין וויל? 27 ועוד 4? 31. 3 בלוקים פלוס 4. 31, סתם. 9, 8, 9, 18, 27. 31. טוב, אין לי מה לחטוב קול, נכון? אנחנו לא צריכים יותר קול. צריכים, בכל זאת, תמיד טוב. יש פה רדסטון. אנחנו באותה מערה, אני עולה לקחת את הלפלס. איפה אתם? אני ממש לא... אני רואה את... יש שם רדסטון, יש נותיו, יש פה דיימון. כן, פה יש רדסטון. אנחנו התפצלנו ואני לא יודע כמה זה מעולה. יש פה לבה, יש פה לבה. יש כאן מלא לפיס ואיירון וכאלה, אז אני אוסף אותם. אני אוסף רדסטון. אני מביא לפיס. זהו, רק אחד? אין מצב שיש פה רק לפיס אחד. יש לי כבר סאק של לפיס. האישה גרמה במקום הכי נורא יש מצב, יש שם דיימון, אני לא רוצה להיכנס, תבדוק. מתי פרק הבא אתם ראיתם? עוד מעט. ב-1200. כן. עוד כמה זמן זה, עוד כמה שתיקים. אני רואה מישהו, נראה לי ראיתי מישהו, לא זה לא. עוד בערך... אני שומע זומבי. לא, זה לא חמש דקות. יש פה לפיס מלא. יש פה לבה. אני חוסם אותה. יש עליי כבר 51 לפיס. סבבה. יש לך 58. טוב. לא, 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 יש פה איזה זומבי. איפה אתם? אני במקסימום ב-1400. אה, גולד, גולד, גולד. אני בא. נו, מיינקראפט. איפה אתה רואה גולד? פה, פה, איפה שני. בערבין, בערבין יש מלא... אנחנו לא דברים. המיינקראפט שקרס לי, המיינקראפט שקרס לי. אז תעשה לו ריסה, אוי. זה עמק, אוקיי. אוקיי. אוי נו, זה היה גולד אחד, אריו ריל. יש פה מלא מים. טוב, ניצח לחסום כבר. אוקיי, מה יש כאן למטה? יש פה איירון. אוי שיט, קריפר ובורדר, לא! קריפר ובורדר? כן, הבורדר ממש קרוב לפינה שם. אוקיי, הבנתי. אוקיי, יש פה לבה. מצאתי גולד, תאמר, מצאתי גולד. כמה? איפה אתה רואה את הבורדר? יש שם אמרלד. מונה גולד. יופי. דיימונד, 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 דיימונד. נויס, רגע, אני בא... אני צריך לעשות את זה אבל. זה מה שאתי, שידור. שמונה דיימונד, שמונה דיימונד. כמה יש לנו אז? וואו, יש כך הרבה. יש לי שמונה. רגע, לכאן אני חיים זומבי, אני לא יכול לבדוק. שמונה גולד ושמונה דיימונד, מה הסיכוי? לא, יש לי חמש. רגע, איפה הגולד? בוא נחמם, בוא נשים פרנס אצלך. כן. חבר'ה, איפה אתם? שים מלא פרנסים. אנחנו יודעים איפה המערה. אנחנו לא במערה, אנחנו ברווין. אנחנו גם ברווין. אנחנו ב-1480 על מינוס 1360. איפה, יש לך עוד פרנסים או ש... כן, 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 כך. אז תשים כמה שיותר. טוב, אני הבאתי דמג'. סבבה. מה, איך הבאת? זומבי, קפץ עלי. זהר, זהר, זהר. קח את הזה, פיג, קח את ה... הוא נשרח, הוא נשרח, יש לך מים? לא, יש לך מים. אני מכין שספי... אני חושב שנתחיל ארמור להכין. כמה איבדת? אני בחמש לבבות פחות. שש לבבות. אוי שיט, אנחנו ממש ממש קרובים לבורדר. כן, הבורדר מתקרב. בוא, בוא, בוא איתי, בוא איתי. מקס, מקס, בוא איתי. שים מכת חום. בוא נלך מכאן, בוא נלך מכאן.
טוב, עכשיו אנחנו צריכים לעוף מכאן, בואו אלינו. רגע, כל הגולד פה מתבשל. חבר'ה, הבורד הקרוב. טוב, יש גולדן אפל אחד. עוד איירון, לא צריך איירון? לבא, לא טוב לי. אתם רוצים לבוא אלינו? אני רק מחכה שהגולד יתחמם, וזהו, נראה לי שזהו אני בא. יש למישהו מכם לקח שני אינגוטס, נכון? של גולד. אצל מי זה? שלי, אני. אז עוד ארבע יש לנו עוד גולדן אפל. שמעתי ספיידר, זה לא כזה טוב. יש לי ארבע גולד. שמע ספיידרים. ספיידר זה... אם תיכנס לחור של 2 על 1, תיכנס לחור של 2 על 1, כאילו 2 עומק ו-1 רוחב, ואתה תוכל להרוג אותו מלמטה. יואו, בא אלינו! שוב בא אלינו. אוקיי, נייס. השגנו חוט, השגנו חוט. חבר'ה, בואו, בואו נתחיל להתקדם. לבא, לבא, לבא! יש פה גול, יש כאן גול, יש כאן גול. טוב, אני חופר להתקדם. 2, 3... הבורדר! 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 זה אמרתי לכם, בואו כבר. הבורדר, הבורדר פה. אז אין מה לעשות, אנחנו צריכים להישאר למטה. תסתכל על הרבין. אני רואה, אני רואה, אני רואה. צריך להתקדם בכיוון נור, אין מה לעשות. תקשיבו, אני אגיד לכם מה הכיוון שלנו, איפה אנחנו? כן, איפה, מה קורה? אני ב-1450. אני איתו. אוקיי, אני הולך בכיוון. לקחת את הפרנסים? לקחת את הפרנסים? כן, לקחתי אותם. על מינוס 1370. אוקיי, זה מתחיל לעשות פה הכל. על? רגע, מה? 1450 על מינוס 1370. זריז, פיק, זריז. טוב, אנחנו הולכים בכיוון שלכם, זה בסדר. אנחנו פשוט באים מלמטה. אוקיי, אז אני מתחיל לחפור כאן. יש מצב שאני צריך בנדג'. אה, אוקיי, יש כאן אחלה מקום, אוקיי. טוב, בואו נעבור. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים ללכת פה קצת. עדיף לנו לעלות. יש שם לפיס, אבל יש לנו מלא לפיס, אנחנו לא צריכים באמת. אני אלך לקחת. יש לנו 50 ו... לי יש 51. בסדר, צריכים בשביל אקספי. רגע, איפה אתם אבל? מה המקום שלכם? מצאתי גולד. יופי. אחת, שתיים... רגע, תראו מה סטינגר שלח. ראיתי. הוא לא יודע את המצב של אוסלוט. אוי, כן. טוב, שים את הגולד, שים אחד בכל תנור. אוקיי, שבע, יש לנו שני גולדן אפלס. יש לי גם, יש לי שמונה, יש לי עשר, זה לא טוב, ביג, זה הבורדר פה. אז בפעם האלה... הבורדר כבר התרחקנו קצת, זה יספיק בשביל לבשל גולד אחד, כאילו זה בסדר. טוב. מה שתגיד, יש לך איירון בשבילי? לי אין. איירון זה כן, יש לי סטאק של איירון. תביא לי שלוש. כאילו, לא אינגוט. תביא לי הכל. צריך לשל אותו. אין לך אינגוט? לא. אז שנייה, אני חייב איירון פיקאקס. חדש. אוי, ואני קרוב לבורדר, איפה הוא בא עליי? אוקיי, אני אומר בואו נעלה למעלה, ונתחיל להתרחק מהבורדר, אין לנו... אתם יכולים אבל לבוא אליי? תן לי את ה... אל תגע באיירון. טוב, תאמיר, אולי תמשיך, אני אהיה פה. טוב, צריך אבל את ה... בסדר, בסדר. לקחת את האינגוטס? לא. יאללה, יאללה, בסדר. לא, אוי, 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 קרה. בשטויות ש... נתקתי מהמיינקראפט. חבר'ה, אתם ממש קוראים לבורדר. אנחנו יודעים, ואנחנו מתקדמים. בוא נפרק את זה. יאללה, יאללה, בוא נפרק. אני מתחיל... יש לי ארבע אינגוטס. ארבע אינגוטס, לי שלוש. איך זה יכול להיות? קח אנחנו באים, אנחנו מתקרבים לכיוון שלכם. אוקיי, בוא, מפה. פשוט חוצבים. אתם זוכרים את הקורדינטות? מינוס 1400, 1350, נכון? כן. טוב, אנחנו באים אליכם. 1450 ו-1370. ככה זה יחסוך לשנינו, סבבה? מה לחסוך? לא הבנתי. תחצוב זה. רגע, אני רואה את השם. הנה פיג, הנה את הפיג. סבבה. הנה, אני רואה, אני רואה, אני רואה. הם רואים את השם שלי? בואו אליי. תקשיב, תכתוב לידי, ככה אולי נשיג יותר אור. דיימונס! אלוף. איפה אתה? אני אחשוב את זה, איפה אתה? אני התקדמתי קצת. אני אגיד לך את המקום שלי. 1379 על מינוס 1382. לפיס, רדסטון. אז לקחת? כן. חובעים אליכם. טוב, בואו אליי זריז, הבורדות. פה גם לפיס אני אוקח. הצירוף. אוקיי, אז השגנו מלא דיימונדס, עשינו מלא דברים. אנחנו נתראה כבר בפרק הבא. יאללה ביי.